מהות שלהם. לא, שאמרו אחדות הניגודים לא התכוונו את זה, שאמרו אחדות הניגודים התכוונו, תדע לך שהמהות היא אחת. אני אומר לך, לא, נכון, המהות היא אחת, אני אומר לך יותר מזה, אני אומר לך, אבל אין הבדל בין המהות לצורה. ולא שזה רק מהות, או רק צורה, או לא יודע מה. אין הבדל יותר בין מהות לצורה, אני אומר. זה כן אחדות ניגודים. למה אני לא יכול להסכים איתך? למה? כי את בסוף מגדירה עוד פעם. כשאת אומרת, אחדות ניגודים, הגדרת. אני לא יכול בסוף להסכים איתך, ובסוף זה זה. אני לא יכול בסוף להסכים איתך למשהו. ואיך זה בחוויה, אבל אתה אומר, התחובה... זה לפי... בפשיטות, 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 בפשיטות. את הולכת... על המיץ. בפשיטות. את הולכת לחנות שותה מיץ. שותה מיץ, אוקיי? התחובה הבדל, את מדוקת מזה שאת שותית את המיץ שפה ולא את המיץ שבבקבוק, זה אותו מיץ. נכון? ככל שאת משוכנעת יותר שזה אחד, ככה התחובה פחות הבדל. ככל שאת משוכנעת יותר שזה שתיים, ככה התחובה יותר הבדל. נכון? מה אני אוכל, את זה או את זה? אם זה אותו אוכל, אין הבדל. אם זה אותו אוכל, אין הבדל. אם זה שונה, יש הבדל. לא הופך להיות ללא משנה? לא. את עוד פעם מנסה להגדיר בסוף. לזה יש פרקים שלמים בספר שהמקום של כבוד שנקראים אחדות שקרית. אחדות שקרית זה בדיוק מה שאת אומרת עכשיו. זה לא משנה. אחדות שקרית זה לא משנה. בסוף אתה מגיע ללא משנה, ואז אתה בטוח שהגעת לאחדות והחיים שלך משעממים. אני מכיר את הנושא הזה. כן, אתה אומר, לא משנה, לא משנה, לא משנה. אבל זה לא זה. זה לא זה. לא זה, זה לא זה. יש אבל פרקים שלמים שמוקדשים, זה נקרא אחדות שקרית. שזה מאמלל את הבן אדם, מדחדך אותו. לא שפה זה יותר טוב, גם פה זה גרוע. אבל, אבל שאתה מגלה ששניהם גרועים, נראה לך עוד יותר גרוע. זאת אומרת, גם פה גרוע, גם שם גרוע, עוד יותר גרוע. אבל משהו, משהו נוסף יש. שהוא אחדות אמיתית, שמבחינתי תקראי לו נפרדות אמיתית. יש גם פרקים שמסבירים למה אין הבדל בין אחדות אמיתית ונפרדות אמיתית. אנחנו קוראים לזה כרגע אחדות. קיצור, הכל לא עובד על השמות מצד אחד. מצד אחד. כבר נהיה לי סלט. אני רוצה שבסוף, תראי, יש לנו שתי פרספקטיבות. כרגע לך יש בראש שתי פרספקטיבות. יש פרספקטיבה שאומרת, תראה, יש מהות שאין הבדל בין יש להן, ויש נפרדות שיש הבדל. יש צורות שבהן יש הבדל בין האין ליש, ובתוך היש יש צורות. אני רוצה שלא תבדיל לי בין הצורות האלה למהות. לא שתגידי שיש, שזה לא משנה. לא, לא במקום הזה. שזה לא משנה אם זה משנה. זה לא משנה ששלומי אמר. נו. של הייאוש. ייאוש. כבר דיברתי איתך על זה בתשובה. נו, אז דברי על זה עכשיו. אבל למה ייאוש? רגע, רגע, רגע. לא אכפת לי ייאוש. קודם כל מה הבנת מה אמרתי. את כרגע בחוויה מבדילה בין מקום שאין הבדל בין יש להן, ששם זה מושלם לתשומת ליבך בעיקרון. זה מושלם. מה יכול להיות שם חסר? אין שיימום, אין רובוט, אין לו מה שאת רוצה, אין, נגמר. אין הבדל בין יש להם, אין כלום, אין אני, אם אין הבדל בין יש להם, אין אני, לא יכול להיות שום בעיה שם. יש לנו מקום שיש בו אני ולא אני ובעיות וסיפורים. אני רוצה שלא יהיה לך הבדל ביניהם בחוויה. אם תביני שאין הבדל ביניהם, לא יהיה לך הבדל בחוויה. אבל אין מצב. אין מצב לכזה דבר. נכון, נכון, אין מצב. כי נכון. תמיד בחיים יש ואין, ולא סתם זה קיים. נכון, ברור, זה אפילו לא סתם קיים. נכון. ולכן, מה יש ומה זה אין. ולכן, לכבודך במיוחד, הוקדשו פרקים שלמים שמסבירים על השקר שלא יכול להיות. יש פרק שלם, השקר שלא יכול להיות. אין מה לעשות, אין קיצורי דרך. זה בדיוק מה שאמרתי לך, אין קיצורי דרך. סתם, יש קיצורי דרך. לא הבנתי מה... תפסי, תרצי להבין ותבין. לא יודע, לא משנה קיצורי דרך או קיצורי דרך. בפשיטות, בוא נסכם. ואנחנו כמובן נמשיך את זה, וזה פרק עוד ארוך, ארוך, ארוך. אבל ככל שאתה מבין את הדברים העמוקים האלה יותר, אז כבר שאר הפרקים כבר אתה קורא אותם, כי אתה קולט שבעצם אמרו לך את אותו דבר בצורות אחרות. אני רואה את זה כבר. אותו דבר, זה התשובה. זה מקל על הקריאה. טוב, בוא נסכם עוד פעם. בוא נסכם. אז נשאר לך דקויות. בוא נסכם. עוד פעם. יש אנשים בעולם חושבים שהדברים נפרדים אחד מהשני. זה רוב האנשים חושבים. יש אנשים מתקדמים יותר שמבינים שיש מהות אחת. יש אנשים שמתקדמים שיותר מבינים שהמהות האחת היא כלום. יש אנשים שמתקדמים עוד יותר מבינים שהמהות האחת היא כלום ויש כאחד. עד כאן סיימנו, כי אם כלום ויש כאחד, יש שמתקדמים עוד יותר ומבינים שזה עד אין סוף ושזה גם אחד. בסדר? זה מה שהבנו. אבל יש את הסוף של הסוף של הסוף, שבו אין אצלך הבדל בין המהות הזאת, שאין בה הבדל בין שום דבר לשום דבר, וכו' וכו', לבין הצורות. זאת אומרת שמבחינתך אתה אומר, זה יש. דוגמה, אתה אומר, תקשיב, זה
קיר וזה כיסא, אתה ממש מבדיל, אבל אין אצלך הבדל בין להבדיל לבין לא להבדיל. ילדת. לא שאתה לא מבדיל. וזה שיא הגיהנום. אבל, בגלל שתמיד זה שיא הגיהנום, אז זה גן עדן. אבל מצד שני, בגלל שזה תמיד אותו גן עדן, זה כבר גיהנום. ולמה אופטימית זו, נמשיך בפעם הבאה. תודה.